כן, אנחנו מתחילים היום את הפגישה מספר 144 במסגרת Learn Yiddish and Yiddish Literature Online בזום מטעם מפעל דוב סדן, ואנחנו אמורים היום לקרוא טקסטים או טקסט ביידיש, אבל כמו שקורה לי לפחות תמיד בזמן האחרון, יש התפתחויות חיוביות בנושאים שאנחנו דנים בהם ושדנו בהם ושנדון בהם, ועל זה אני רוצה לספר לכם בקצרה, ואחר כך תהיה לי שאלה לגבי טקסט שנקרא היום. אז אני אתחיל עם ההתפתחויות. אינני זוכר אם מה שאני עומד לספר לכם עכשיו הוזכר בינינו באחת הפגישות. בכלל אני מרגיש ש143, היום 144 פגישות, אני לא זוכר, נגיד אם אני אגיד פגישה מספר 89, אין לי מושג על מה דיברנו אז, או כל מספר אחר. היום שלמה הזכיר לפני שהקלטנו פגישה מספר 122, אז הוא במקרה שמע, אין לי מושג. סליחה, אני מוכרח להפסיק לאיזה 10 דקות, כי אמרו לי מקופת חולים שצריכים איזה ניירות שהם לא קיבלו. אני אחזור עוד מעט. בסדר גמור. אז לכן אני... ורק רגע, גם אני אזהיר משהו, אני רואה פה שגם שלמה הלך נראה לי לכמה רגעים, אז זה רק אני. הוא לא הודיע לנו שום דבר? כי, לא, זה רק לכמה רגעים, הנה, עכשיו הוא כבר חוזר. אוקיי. האם גולדווסר מנסה להיכנס? לא, אני שלחתי לו מייל כבר לפני יותר מרבע שעה, אבל... כן, זאת אומרת, בסדר. רק תודיע לי אם הוא יעשה ניסיון. ובכן, אז אני חוזר ואומר, אינני זוכר אם הזכרנו את מה שאני עומד לספר שקרה אתמול או היום. אבל אני רוצה להזכיר את זה, כי זה נוגע לנושאים, נוגע מאוד לנושאים שאנחנו מטפלים בהם. השם של האדם שטלפן אליי היום זה מאיה ולנטין. מי זאת מאיה ולנטין? כשהתחילה הקורונה בשנה הראשונה, זה קרה כנראה סוף 2020 או ראשית 2021, אני מקבל אימייל ממאיה ולנטין, הגרה בדרום בבאר שבע, והיא מציגה את עצמה כחברה בתנועת נוער חלוצית בדרום. היא הזכירה, אם אני זוכר, את השם דרור ועוד משהו שכרגע שכחתי, שזוהי תנועת נוער חלוצית, אבל תנועת נוער של בוגרים, כן? שמעוניינת להמשיך ולטפח את המודעות החברתית במדינת ישראל. השורשים שלהם, עד כמה שאני מבין, זה קשור באחדות העבודה, זה קשור באידיאולוגיה של הליכה לקיבוץ, והיא אומרת לי שבמסגרת תנועת דרור זאת,
היא לקחה על עצמה להכין 2 כרכים על רצח עם בעולם, זאת אומרת ג'נוסייד, ועל השואה בעם היהודי. ומכיוון שהפנו אותה אליי, בגלל שהיא חושבת שיצחק כצנלסון, הסופר מגטו ורשה, כן, שאני כתבתי הרבה עליו בדוקטורט שלי, הוא אחד הסופרים החשובים לגבי תקופת השואה, היא פונה אליי לעזרה, כי הם רוצים בתנועה הזאת להוציא 2 כרכים, כרך אחד על השואה בעם ישראל, כולל יצחק כצנלסון, וכרך שני על רצח עם בעולם, ג'נוסייד, והיא ביקשה את עזרתי. מיני ובי, מכירים את הביטוי מיני ובי? כן. בוודאי. שלמה? בוודאי. רגע, אל תגיד בוודאי. יאיר? יאיר יצא לרגע, ראיתי. לא מכיר, אני לא מכיר. יאיר אמר שהוא יוצא אוקיי. משהו עם קופת החולים. אוקיי, למה אני שואל אם אתם מכירים? אני יודע שאתם יכולים בהחלט להכיר, אבל אני לא אכנס לסיפור אנקדוטי כזה שקרה לי, אבל אחד העיתונאים החשובים ברדיו, כאשר הוא סגר מרפסת בלי רשות, הוא קיבל עונש 70 שעות לשירות הציבור, ושלחו אותו להר הצופים להקליט ספרים בשביל אנשים שלא רואים, והוא נפל על בקשה שלי, הרי בהר הצופים מקליטים לי ספרים, אז הוא נפל על בקשה שלי להקליט ספר על השואה, בעברית. והוא התחיל לקרוא, והגיע למשפט איפה שהיה כתוב מיני ובי, ואז הוא קורא מניה ובניה. טוב, אז ברגע ישמע שגברת ולנטין, בחורה צעירה אולי בסביבות התחלת שנות ה-30, פנתה אליי ככה, מיני ובי אמרתי לה, אם תבואי לבית שלי לירושלים, אמנם יש קורונה, תבואי עם מסכה, אני נותן לך במתנה את הדוקטורט שלי, שבדיוק באותה תקופה פרסמתי 60 עותקים של מהדורה מצולמת, דוקטורט מלפני 42 שנה, איפה שיצחק כצנלסון מככב כאחד הסופרים החשובים מגטו ורשה. וגם היא מיני ובי לקחה טקסי, באה, אשתי הושיטה לה מעבר לדלת 720 עמודים, והיא חזרה לבאר שבע, והיום היא אומרת לי, שלחתי לך את 2 הכרכים שהוצאנו בדפוס על השואה ועל ג'נוסייד, האם קיבלת? אמרתי לה, מתי שלחת? היא אומרת, לפני שבועיים. אמרתי לה, נו באמת, דואר ישראל, הצבי שהיה הסמל שלו מזמן שבר את הרגל ולא אף בכלל. אני מקווה שאי פעם זה יגיע אליי, אבל לא הגיע. ואני מאוד סקרן לדעת מה היא עשתה. והאמת היא שבשנה שעברה היא כתבה איזה מבוא לכרך על השואה,
ונעזרה בדוקטורט שלי, אינני יודע מה יצא בסוף, אבל היא שלחה לי אז את המבוא, ואני קראתי, והיא עשתה עבודה יפה. אז לפני שבועיים, לא היום, אלא לפני שבועיים, היא כתבה לי שביום השואה הבינלאומי, ב-27 בינואר, בעוד שבוע, הם רוצים בזום להשיק את הופעת הספר בשני הכרכים שהזכרתי על השואה ועל ג'נוסייד. אבל כמה ימים אחר כך היא כתבה לי שהם, בגלל בעיות טכניות, הם דוחים את השקת הספר בחודש, משהו כמו סוף פברואר, וביקשו מי שמעוניין להירשם כדי להשתתף בזום, ואני נרשמתי. אני רוצה רק לספר לכם למה זה יכול להיות חשוב לקבוצה שלנו כאשר תהיה ההשקה בסוף פברואר. עוד לא נתנו לי תאריך חדש. אני ודאי אודיע לכם, מי שירצה ויוכל ויצטרך, יוכל להירשם, זה חינם. תראו, מה שמאיה ולנטין עשתה, כן? היא העורכת של שני הכרכים האלה. ואני מתעניין בעיקר בכרך על השואה. היכולת שלי בזמן ובהתעניינות אינטלקטואליות ויכולת לקלוט אינפורמציה על רצח עם בעולם מוגבלת. אתם תסכימו איתי ודאי שכל אדם יש לו זמן מוגבל ויכולת אינטלקטואלית מוגבלת. אינני יכול להכיל לא את הזמן ולא את האנרגיות כדי להתעניין בנושא כל כך חשוב, כמו העובדה שרצח עם זוהי תופעה שאנחנו התוודענו אליה במאה ה-20 וגם לפני כן, כן? אבל אני כחוקר השואה לא מסוגל להתפרס על כל דבר. ואני מתעניין בשואה של העם היהודי. מה עוד שאני מסכים, אני הקטן, מסכים עם מה שיהודה באואר, פרופסור באואר, טען במשך שנים, שהשואה, רצח העם שאנחנו קוראים לו השואה, בעם היהודי, הוא מקרה מיוחד, שונה מכל מה שאנחנו מכירים על רצח עם בעולם, שמצאו החוקרים לזה שם מיוחד, ג'נוסייד. לא ניכנס עכשיו לדיון במה השואה היא תופעה היסטורית מיוחדת במינה, שונה ממה שקוראים היום במחקר ג'נוסייד. אבל אני רוצה להגיד שכאשר יגיע אליי השני הכרכים של מאיה ולנטין, יהיה לנו תופעה מעניינת ביותר, שבחברה הישראלית, אחרי שתיקה של כמעט 50 שנה,
במקרה שלי, אחרי שתיקה של 42 שנה, אחרי שכתבתי את הדוקטורט שלי, אף אחד לא עסק ביצחק כצנלסון וכתביו מגטו ורשה, זאת אומרת, התגובה היהודית לשואה בספרות יידיש ועברית. דרך כצנלסון ודרך סופרים אחרים שכתבו ביידיש ובעברית, סופרים יהודים בגטאות ובמחנות. עכשיו, אני במקרה עליתי לפני כמה ימים על הפגישה שלנו בזום מספר 89. ממש במקרה. ועל מה דיברנו שם? זה היה באפריל 2001, ודיברנו בדיוק על הנושא הזה של הדוקטורט שלי, מה הוא כולל מבחינת מחקר על התגובה היהודית בגטאות ובמחנות, דרך ספרות יידיש ועברית. אני לא זכרתי שעשינו את זה, ואתם ודאי לא חייבים לזכור. אבל המקרה הזה החזיר לי לזיכרון שעל כצנלסון בחברה הישראלית, עד שמאיה ולנטין מבאר שבע, מתנועת דרור, הגיעה לטפל בו בפרויקט שלה, עברו 42 שנה ויותר, ואחד הסופרים הכי חשובים בספרות יידיש ובספרות עברית בשואה לא מוכר, לא מלמדים אותו, לא ממשיכים לחקור אותו. ואני רוצה לשאול, זה לא מטורף? יאיר, מה אתה אומר? יאיר עוד לא חזר? נתנאל? עדיין לא. שלמה, זה לא מטורף שאחרי 42 שנה, ואף על פי שפרסמתי ב-2001, לפני הקורונה, את הדוקטורט שמטפל בכצנלסון, אף אחד לא עושה כלום? שלמה. אני חושב שזה שייך לתהליך שעובר על היידיש בכלל. זה לא שייך משהו, זאת אומרת, זה לא משהו נגד כצנלסון או נגד אדם פרטי. מי היום מדבר על יידיש בכלל? שלמה, אתה צודק, אבל אל תשכח שיצחק כצנלסון גם כתב בעברית בגטאות ובמחנות, וגם על זה לא רק שלא מדברים, אלא אני מתערב איתך שאין להם מושג שזה קיים. זה ספרות עברית. לכן מה שאתה אומר על יידיש חל גם על השואה. נתנאל, מה אתה אומר? אני מסכים עם זה שיש דעיכה בהתעניינות ובמכה סביב נושא היידיש, וגם סביב נושא השואה באופן מאוד, אולי אפילו מפתיע מזה שמפמפמים אותו במשרד החינוך מאז כיתה א' עד כיתה י"ב. יש לי בעיניי לפחות סיבות למה זה קורה, אבל אין כאן המקום להעריך. אוקיי, מי עוד נמצא עכשיו? אני חזרתי, אני פה. חזרת, אז יאיר, אני שאלתי לפני רגע, האם זה לא מטורף שמאז שפרסמתי, לא, שמאז 42 שנה, חוץ ממה שטיפלתי בכצנלסון, בדוקטורט שלי, לא כותבים על זה, לא מלמדים את זה. אחד מהסופרים הכי חשובים שכתב לא רק ביידיש, אלא גם בעברית, בגטאות ובמחנות.
זה לא מטורף? זה מטורף, זה מוזר מאוד. אוקיי. מי עוד נמצא, או זה הכל? גם דניאל פה. דניאל. שלום דניאל. שלום. שלום. אני לא מכיר מספיק את כל העולם הזה של האקדמיה וזה כדי להבין דעה, אבל מסכים. חתכת לי שאלה, אבל רצית להגיד עוד משהו. לא רציתי, לא, סתם, אני אומר שאני לא מספיק בעניינים האלה מבחינת העולם, זהו, אבל עקרוני כמובן, אני מסכים איתך. קיבלנו תשובה ממך, בסדר גמור. אנחנו עוברים הלאה. סליחה. כן, שלום. אני חושב שגם ההתעניינות היום היא כל הזמן בעניינים עכשוויים. כן. תשאל אותי, כמה מאמרים התפרסמו בתרבות וספרות של הארץ על צ'רניחובסקי? כלום. אני קורא הדוק של תרבות וספרות בהארץ, ואין מאמרים על צ'רניחובסקי, למרות שצ'רניחובסקי נחשב למשורר גדול. שלמה, לא רק זה, אלא למרות שפורסם לפני שנתיים ביוגרפיה על צ'רניחובסקי, ודיברו על זה קצת והכל הושתק. הכל נשכח, כן. זאת אומרת, אנחנו מחפשים את החדיש והחדש, והישן לא מעניין אותנו. כן, וזה סימפטום מאוד לא טוב לגבי הזיכרון בימינו בעם היהודי, מפני שאם אנחנו לא זוכרים מה שקרה לפני 50 שנה, אנחנו ודאי לא נזכור מה שקרה לפני 100, 200, 500, 600, 700, 1,000 שנה. אני רוצה לומר לך, לפני שנתיים טיילנו, אשתי ואני ברוסיה. כן. ובמוסקבה חלק מתוכנית הטיול הייתה איזה מין תיאטרון כזה, או משהו עם ריקודים, כן. והמנגינות היו מנגינות עם רוסיות עם תלבושות עממיות כאלה. כן. אם מישהו היה עושה דבר כזה בארץ, זה היה נראה ארכאי ולא במקום בכלל. אבל כן. שם מכבדים את העבר. יפה, אז אם ככה המסקנה, כן, אמנם אנחנו עושים את זה על קצה המזלג, אבל המסקנה היא שמה שאנחנו עושים מנסה ללכת קצת נגד הכיוון של הרוח, ואנחנו מנסים לשמור על גחלת של הזיכרון של כל מיני דברים בתרבות היהודית, וצריך להתמיד בזה, מכיוון שאחרת גם המעט שאנחנו מנסים לעשות לא יעשה. והדבר העצוב זה שמשרד החינוך הולך עם הזרם בחברה הישראלית, ולא ממלא לדעתי את תפקידו. ולכן, אני מאוד הייתי ממליץ, שכאשר אני אדע מתי מאיה ולנטין תשיק את שני הכרכים האלה על השואה ועל ג'נוסייד בזום, אני אודיע לכם, ואפילו אם אקבל סוף סוף את שני הכרכים שהיא שלחה לי כתודה על מה שעזרתי לה, אני גם אודיע לכם, מקווה שזה יהיה לפני סוף פברואר, ואולי אם זה ייפול בשעה ובימים של הזום שלנו, Learn Yiddish Online, אולי ננצל את הזמן ונצפה ביחד, ונוכל לדבר על זה אחר כך. עכשיו אני מגיע לדבר השני, רק לפני כן,
רפאל גולדווסר נכנס, שלום לך. שלום, שלום. שלום רפאל, אתה מגיע באמצע הדברים, אז תנסה להקשיב ולהשתלב בזרם של התוכניות שלנו. ובכן, אני עובר עכשיו לדבר השני שקשקשנו ב17:45, אמרתי שאני אעמיד לרשותכם להחליט בקשה שיש לי לגבי מהו הטקסט שנקרא היום. נכון שאנחנו באמצע קריאת העדות של גראדה על סופרי יידיש בברית המועצות. אבל אני מרגיש שחסר לנו עוד 8 עמודים כדי לסיים את העדות, ומצד אחר אתם קיבלתם את הסיפור של חיים גראדה בפרוזה, זיידס ואייניקלך. ואני מרגיש שכדאי אולי שנפסיק לרגע עם העדות של גראדה, שאנחנו בפעם שעברה הבנו את הפרינציפ, נמשיך בזה אולי מחר, בפעם הבאה, ואני מציע שנתאם גם את הפרוזה של גראדה שעוד לא קרה לנו, כן? ונתחיל לקרוא היום, זו הצעה שלי, את זיידס ואייניקלך. אם אתם זוכרים, לפני 2, 3, 4 פגישות, אני הרחבתי את הדיבור על החשיבות של הסיפור של גראדה, זיידס ואייניקלך, ואני לא אחזור, דיברנו איזה 45 דקות נדמה לי, על החשיבות של הסיפור, אבל לא נכנסנו לטקסט. וכדי לגוון, מה דעתכם שגם נתחיל היום, עכשיו, שלחנו, בלה שלחה לכולכם, זה לא יהיה בעיה להעלות את זה על המסך. אלא אם כן אתם תגידו, לא, מה, אתה מפסיק באמצע משהו? כן. יאיר, מה אתה אומר? אתה שלך, זה ברור. מה שלי? ההחלטה, אני אומר. האמת שההחלטה צריכה להיות, אני מאוד רוצה, אבל אתם צריכים, אתם הקליינטים שלי, וצריך תמיד, כן, לרצות את הקליינט. שלמה, מה אתה אומר? אני אומר שגם מלכתחילה היינו צריכים לפתוח בטקסטים שלו, כדי לראות מי עומד לפנינו. אוקיי, אני מקבל את השפילקה, את הרמז שהכנסת לי, בסדר גמור. נתנאל, מה אתה אומר? שאני מסכים עם שלמה. יפה, יפה. טוב, לרפי לא נשאל, מכיוון שהוא עכשיו נחת מהסטרטוספירה לתוך הקבוצה שלנו, אז הוא יצטרך להסתפק במה שנחליט. רפי, אתה קיבלת את זיידס ואייניקלך? כן, אבל לא קראתי את זה. לא ביקשנו. אנחנו לא ביקשנו, אנחנו קוראים את זה אונליין, לייב, כן? כי אצלנו, אני מסביר לך, כולנו, כן, חוץ ממני, שיידיש הייתה שפת אמי, כן, כולנו, וחוץ ממך, שאצלך כנראה יידיש גם הייתה שפת אמך, נכון? כן, אמי ואז... זהו, אז רובנו כאן, יידיש יש ידע פסיבי ולא יותר, ומשם על זה אנחנו בונים. אז אתה תצטרך להיעזר בסבלנות אם אנחנו נשקע בהסברים של מילים, אבל אני משתדל לרדת יותר לעומק בגרמטיקה ובאטימולוגיה במידה ואני מסוגל, אם אני בכלל מסוגל, כן, כדי להעמיק קצת את ההבנה של כולנו, גם של אלה המעטים,
אתה ואני שיודעים יידיש כשפת אם. אז נתנאל, אתה יכול להעלות את זיידה סוני נכלך על המסך? כן, ודאי. כן, אנה עוד לא הגיעה. בפעם שעברה היא לא הודיעה, אבל היא לא הייתה. בדרך כלל היא באה כל פעם, אז אם היא לא תגיע היום, אני אכתוב לה אימייל לשאול מה קורה. כן. העלית? העליתי. כולכם רואים את זה? כן. טוב, אז השיטה שלנו, רפי, זה שכל אחד, כן, אנחנו לא מקפחים אף אחד, גם לך ניתן לקרוא, אבל האחרון, כן, כל אחד קורא קצת, ואחר כך הוא צריך לתרגם, וככה אנחנו מתקדמים. לפעמים יש ויכוחים ודיונים, ואנחנו סוטים לצדדים, אבל זה תמיד במסגרת הנושא והדבר הנדון. דרך אגב, רפי, אתה כנראה יודע טוב עברית, נכון? כן, כן. יופי. איפה למדת? אני חייתי בארץ 25 שנה. וואו. באיזה שנים? עזבתי את הארץ ב-1990. 30 שנה, משהו כזה. אוקיי. מתי עלית? 1963. 3 שנים אחריי. וואו. טוב. אז בלה, למי שלא היה בפעם שעברה, שהיא איתנו מאז 2 מאז שהתחלנו במאי 2020, עם אלן יידיש אונליין, היא עכשיו מאוד עסוקה בכתיבת תוכנית מחקר לדוקטורט שלה, והיא מנצלת את החופש באוניברסיטה, והיא ביקשה לפרוש לחודש וחצי, כדי שהיא תוכל להגיש את הצעת המחקר. בלה הייתה הקריינית הכי טובה מבחינת קולו הרדיופוני, ומבחינת הידע שלה בספרות יידיש, כי היא גמרה MA בחוג ליידיש, או במה שנותר ממנו באוניברסיטה העברית. כשאני רציתי לקדם מהר טקסט, אז נתתי לה לקרוא. אז עכשיו, שלמה במקומה. שלמה תתחיל. איזה כבוד. זה לא עניין של כבוד, זה עובדה, זו מציאות, לדעתי. אונטר דיקלטה שטיינרה גוולבן פון קלויס. רגע, תתקן את הקריאה שלך. אונטר בקנטה... מתחת ל... לא, שלמה. השיטה, אני מזכיר לכולכם. קודם קוראים נכון. אם לא קוראים נכון, אני דורש לתקן. תקרא עוד פעם את המשפט, קראת מילה לא בצורה נכונה. תקרא עוד פעם את המשפט. אונטר דיקלטה שטיינרה גוולבן... לא כתוב שטיינרה. שטיינר גה. לא. כתוב שטיינרנה. אונטר בקנטה, כתוב בקנטה או בקנטה? דיקלטה. אונטר דיקלטה שטיינרנה גוולבן פון קלויס. יופי. עכשיו המשפט נקרא נכון. אונטר דיקלטה, איך היה? אונטר דיקלטה שטיינרנה? גוולבן פון קלויס. גוולבן פון קלויס. לרפי, אני אומר, אם הוא תוהה מה אני עושה פה, אתה זוכר רפי שאני לא רואה, ואז אני חייב, כן, שיעזרו לי כשאנחנו קוראים בכל משפט בצורה נכונה. עכשיו שלמה, אתה קורא לפי השיטה שאני המצאתי, אתה קורא מילה או שתיים איפה שתחליט ואתה מתרגם.
מתחת לא, אתה קורא ביידיש. unter die kalte steinerne Gewölben von Kleus ישן זיצן סקיינים. לא. קראת, עכשיו תתרגם. מתחת לחנויות, גוולבן, מרתפים, אני לא יודע מה זה גוולבן. בדיוק, זו השאלה, ועכשיו אנחנו נדון במילה גוולב. יאיר, מה אתה אומר? אני לא יודע מה זה גוולב. אוקיי, מי עוד יש? טוב, רפי, תציל אותנו. חנויות. נכון, אבל, וגם שלמה אמר חנויות, אבל למה לחנויות ביידיש קוראים גוולב? מי יכול לנחש? זה מה שאמרתי קודם, שגם אם כולנו יודעים יידיש, או יותר או פחות, אנחנו מעמיקים בהבנת מילים. גוולב, בדרך כלל, כשבלה נמצאת היא מיד רצה למילון. יש למישהו לידו מילון של ויינרייך או של הרכבי? צריך להיות לי גם, אבל יש לי את ניבורסקי, אבל אני אקח את הרכבי. כן. כי בהרכבי יש לנו גם תרגום לאנגלית ולעברית. כן. רפי, אני עוד לא מכיר את קולך, זה אתה דיברת עכשיו? כן. גוולב. זה צריך להיות לפי ההקשר מרתפים. לא. לא. זה אמרת שלמה בהתחלה, חנויות. עכשיו השאלה היא, חנות זה לא מרתף, זה באמת חנויות, אבל למה? למה לא כתוב גשפט? למה לא כתוב קיוסק? למה לא כתוב עוד כל מיני סינונימים לגבי חנות? וזה לא במקרה שגרדה קורא לזה גוולב, יש לזה סיבה היסטורית, ארכיטקטונית ולשונית ביידיש. הרי אנחנו יודעים, בכל שפה יש סינונימים, זאת אומרת מילים שונות שמצביעים על אותו דבר עם ניואנס קטן שונה. יש לי פה גוולב. אנחנו מחפשים במה המילה גוולב בשביל חנות משנה מבחינת הניואנס. יש לי פה גוולב אצל הרכבי, V-A-U-L-T, וולט. אני לא יודע בדיוק מה זה. כיפה כתוב פה, שופ, סטור, חנות. הנה גמרנו, מצאת עוד שלב קדימה, כתוב כיפה. כן. פה אתם רואים כמה שהרכבי יכול לעזור לנו. למה? ופה אני אומר מילה לכבודו ולזכותו של הרכבי. תראו, המילון של הרכבי, אני מציע לכולכם, אם אתם תמשיכו ללמוד יידיש אונליין איתנו בזום, תקנו לכם את המילון של הרכבי, זה לא קל להשיג אותו, אבל לא סתם את המילון בכל מהדורה שהיא, אלא מהדורת 1928, או מהדורה של שנות ה-80, ששם דוד קץ הוסיף מבוא למילון. מכיוון שהרכבי ברגע שהוא מסביר מילה בעברית ובאנגלית, כל מילה ביידיש שהרכבי מסביר, יש הסבר בעברית ובאנגלית. הרכבי נותן תרגום לא
חד-מימדי, אלא, כמו שדיברנו בשיעור שעבר, בפגישה הקודמת, ולפני 2 פגישות, ולפני 3 פגישות, אני פמפמתי, אני דחפתי לכם שוב ושוב את המשפט, שכאשר מילון מתרגם מילה אחת ביידיש למילה בודדת אחרת, זה לא יעזור לנו כדי להבין טקסט. למה? אמרתי, מכיוון שמילה ביידיש תלוי באיזה משפט, באיזה קונטקסט היא מופיעה, יכולה להיות בעלת 2, 3, 4, 5, 6, לא כל מילה, אבל הרבה, 7, 8, 9 משמעויות שונות. האם חשבתם על זה פעם? יאיר. כן, זה בהחלט מתקבל לדעת, שההכשר של המילה נותן לה משמעות אחרת. מה נותן לה משמעות אחרת? ההכשר. ההכשר. יופי. אז אם הפנמתם את זה, אז הצלחתי במשהו. שלמה, מה אתה אומר? האם התופעה הזאת, שמילה אחת ביידיש יכולה להיות לה שלל של משמעויות שונות על פי הקשר, האם פעם חשבת על זה? כן, אני חושב שגם בעברית ישנה התופעה הזאת. זהו משפט מעניין, כן? ואתה בפעם שעברה הבאת לנו דוגמה שחורש זה דבר אחד, ואדם שחורש את האדמה זה דבר אחר, וזה אותה מילה. זאת אומרת, ההקשר הדקדוקי והמשפטי, זה נכון, אבל, אני לא עשיתי מחקר כזה, ואני באמת לא לינגוויסט מקצועי, אינני יודע, כאשר אנחנו משווים את שפת יידיש לשפה העברית, האם שלל המשמעויות השונות ביידיש גדול יותר או קטן יותר מאשר בעברית? אין ספק שבעברית יש לנו היסטוריה של השפה בת 3,200 שנה, ביידיש בקושי 1,000 שנה. אבל מכיוון אני לא לינגוויסט, לא ניכנס לזה, אבל טוב שהעלית את האפשרות הזאת של השוואה בין שתי השפות. טוב, הדוגמה שהבאתי היא דוגמה של שוני בצורה, זאת אומרת חורש וחורש זה לא אותה מילה, אבל אפילו אם אני אגיד אוכל, אז אוכל זה גם to eat, כן? כן. וזה גם לנצח, אני אוכל אותך בקלות, זאת אומרת, אני מנצח אותך בלי שום בעיה. לא, אז זה כבר סלנג, כן? זה כבר סלנג, אני לא אומר שסלנג לא לגיטימי, אבל אני רוצה שנשאר על הרמה של שפה תקנית במילונים שלנו, כן? כי פה נתת דוגמה עם סלנג, זה משהו אחר. בסדר. אותו סלנג אפשר גם להגיד, אכלתי אותה, שנקרא נכשלתי, נדפקתי. כן, אבל אני לא בטוח שאבן שושן נותן לנו את המשמעות הנכון, הוא נותן כל מיני משמעויות, לא בטוח אני רוצה שדבר שנחשב לתקני בתולדות השפה העברית, תלוי בתקופה ובהקשר, אנחנו נמצא ודאי הרבה דוגמאות, בסדר. טוב, נתנאל, האם פעם חשבת, טוב, על יידיש אני לא יכול לשאול אותך כי אתה מתחיל ללמוד את השפה, אבל האם פעם חשבת, בכל זאת, הרי למדת קצת גרמנית, האם חשבת על התופעה שמילה כשלעצמה אין לה משמעות קבועה שלא משתנה? אני מכיר את התופעה הזאת מעברית, אבל כמובן שלא נתתי על זה את הדעת ביידיש ובגרמנית, שאני לא באמת יודע את השפות, אני רק לומד אותן,
אני מאמין אבל שזה בכל השפות, כי מטבע הדברים אנשים נוטים להשתמש במילה מסוימת בדרכים שונות, עד שהמילה הזאת היא נקבעת. יפה, ועכשיו, כן, כן, אבל עכשיו אני אפתיע אתכם בחיידר, כאשר ילדים עם הרבה למדו תורה, וזהו כלל ידוע בחקר לשון התרגום לחדר מהפסוקים של התורה ליידיש. הרי בחדר הילד למד ככה, אפילו אני בגיל 6, כאשר למדתי בחדר, אז למדנו ככה, ויאמר עוד גזוקט, אדוני גונישט, גורנישט. למה? כי אסור להגיד פעמיים, אפילו לא פעם אחת, כן? את השם, אין לו תרגום. אל צו מוישה מוישה. אבל יותר מזה, כל מילה כשהילד בחדר קורא אותה, הוא לא עושה כמונו קוראים משפט שלם, קוראים מילה בעברית, בתורה, מתרגמים ליידיש. אבל יותר מזה, בטייץ' חומש, בתרגום ליידיש, כל מילה בתורה מתורגמת בצורה, תמיד אותה הצורה ביידיש. זאת אומרת, בטייץ' חומש, בתרגום של התורה, התופעה של הסינונימים, אם אני לא הייתי חוקר של טייץ' חומש, אבל לא כל כך קיימת, אלא כל מילה יש לה משמעות קבועה כמו במילונים שמתרגמים מילה במילה. עכשיו נחזור לעניין שמצא רפי בוויינרייך, הוא מצא שגוולפ, רפי, הרכבי, מתרגם כיפה. האם יש לכם מושג למה הוא מתרגם כיפה? יאיר. מה? לא, אני לא רואה קשר. התרגום נכון, זה לא שהוא טעה, התרגום נכון. שלמה? לא, אין לי מושג. רפי? אין לי מושג, אני יכול רק לשער שהגג הוא בצורת כיפה. ההשערה שלך נכונה ביותר. ומפה אנחנו לומדים כלל מאוד מאוד חשוב. אני לא יודע אם אני אנסח אותו טוב, אבל כאשר מתארים אובייקט ביידיש או בכל שפה אחרת, הרי האובייקט, הדבר הממשי, יש לו צורה, יש לו תפקיד, יש לו תפקוד. כדי לתת לו שם, צריכים מילה. אז המילה יכולה להתעלות או בצורה או בתפקיד, אז כשמדברים על חנות בווילנה, כן? במאה ה-19, כן? נתלים בתוך שפת יידיש כדי להגיד חנות בצורת הגג. ומכיוון שהגג כמור, אומרים בעברית, נכון? ככה? כן, כמור, כן. כמור, אז אומרים גוולפ. זאת אומרת, לוקחים את הצורה והופכים אותה לכל החנות. זה המשמעות של המילה חנות פה אצל גראדה במשפט הזה. ואני מקווה שאני בלי להיות לינגוויסט מקצועי בכלל, קידמתי אצלכם וגם אצלי את ההבנה כיצד שפת יידיש פועלת, גם כל שפה אחרת, אבל איך היא פועלת לגבי הארכיטקטורה
של חנויות, כנראה קטנות, במאה ה-19 ואולי קודם, כפי שגראדה בשפתו הכיר אותם. עכשיו תראו, על גראדה אנחנו מדברים כבר הרבה פגישות, בכל מיני כיוונים. ובין כל מה שאני אמרתי על גראדה, אני ודאי, אולי פעם אחת, הזכרתי שהוא העושר הלשוני שלו כסופר, והאינטליגנציה שלו הם כל כך גדולים, שהוא יודע לדייק בבחירת המילים בכל דבר שהוא מתאר. הייתי אומר, כמעט כמו מתמטיקאי. הוא מדייק בשפה. הוא לא משתמש באקראי סתם במילים כדי להגיד משהו. שלמה, תקרא עוד פעם את המשפט שקראת קודם ותתרגם עד הסוף. דיקלטה Steinerne Gewölben von Klois Jaschen sitzen Skenim bei dem Beine. לא, רגע, את קלויז ישן, לא נתתי לך להמשיך. עכשיו תתרגם, חכה, תתרגם, ואני אומר שאני הכנתי לך מלכודת. מתחת לחנויות. לא. מתחת לחנויות האבן. סליחה? מתחת לחנויות האבן הקרות. לא, אי אפשר לתרגם חנויות. מה שהרכבי תרגם, זה כיפות. נכון, התרגום צריך, הרי לא מדובר פה על חנות, מדובר על הקלויס. אז גראדה מדבר על הצורה של הגג. הוא לא, נכון שגוולב זה חנות, אבל גוולב זה עוד כמה דברים, כמו שהרכבי אמר לנו במילון שלו. Okay. אז פה התרגום חייב להיות כיפות, כימורים בגג. עכשיו תתרגם לאט, כן? מתחת לכימורי האבן הקרים של בית המדרש הישן. זהו, תודה. עכשיו תרגמנו בצורה מושלמת. ותשימו לב, כולנו עשינו פה הסבה או זזנו מהמשמעות של גוולב הכי מוכרת כיום כחנות, למשמעות המקורית לגבי הצורה של הגג. וזה גראדה עשה. בהיותו סופר מדייק. שלמה, עוד משפט. sitzen Skenim bei dem Bahne Stenders, יושבים זקנים. רגע, עוד לא קראת לשביעות רצוני. זיצו סקיינים, מה עוד כתוב? ביי דמבנה שטנדרס. זה לא דמבנה, אלא דמבנה. זיצו סקיינים ביי דמבנה שטנדרס. עכשיו תתרגם. יושבים זקנים ליד הסטנדים, על יד השטנדרס, כן. הסטנדים, אבל דמבנה אני לא יודע מה זה. אז לכן לא קראת את זה נכון. מי יכול לעזור? מה זה דמבנה שטנדרס? יאיר. אני יודע. רפי. דמבן זה מין עץ מאוד קשה כזה, אבל אני לא יודע איך להגיד את זה. זה מה שאנחנו קוראים כנראה באנגלית אוק. אולי זה אלון. זאת אומרת, מתחת לגגות מקומרים בקלויז ישן,
יושבים זקנים ליד סטנדים, שטנדרס, זה כולנו יודעים בבית הכנסת ובישיבה, ליד שטנדרס עשויים מעץ קשה, מעץ אלון, מאוק. שלמה, עוד משפט. Die Spitzen von Särebird gewebt von seidene Fäden ברירן, הקצוות. לא, עוד לא גמרת לקרוא משפט של ברירן, מה, נוגעים מה? ברירן פסיק. גלטן וצרטלן פרגלייטה ספורים בלטר. טוב, הקריאה צריכה שיפור. אז תקרא את המשפט עוד פעם. Die Spitzen von Särebird gewebt von seidene Fäden, Barrieren, Glätten und Zerteln vergelte Sporenblätter. Vergelte מה? vergelte Sporenblätter. יפה, קראת נכון את כל המשפט, עכשיו לעבודה, מילה או שתיים, מה שתחליט. שפיצן פון זרברד, החודים של הזקנים שלהם, כן. גבט פון זיינם פדם, גבט פון זיידנה פדר. פדם, מם בסוף. פדם, כן, פדם. גבט, הפועל ובן. מי יכול לחזור מה זה ובן ביידיש? אני יכול לנחש שזה כמו ווב. נכון. וובינג, להרוג. שטובים אותם, את השפיצים של הזקנים, הם טבועים, טובים אותם, כן? מורכבים הזקנים, פון זיידנה, מה המילה אחרי זיידנה? פדם. פדם. שלמה? פדם. פדם, כן. זיידנה זה משי. נכון, אז הזקנים, השפיצים של הזקנים, טבועים מלשון לטבות, ממשהו ממשי. מה זה פדם? זה כנראה המעיל. לא. זה מי יכול לעזור? חוטים. פודם זה יחיד, פדם זה רבים. זאת אומרת, השפיצים של הזקנים, של אותם זקנים, טבועים מלשון לטבות, מחוטי משי. מחוטי משי. זאת אומרת, יש פה תיאור מאוד מאוד ציורי של זקנים, של אנשים זקנים. בסדר, שלמה? כן. ברירן, זאת אומרת, הם זזים? לא. רירן זה לזוז. מה זה ברירן? מתנפנפים אולי. בכיוון, אבל לא. יאיר, מה אתה אומר? מתעופפים. לא. אני אגיד לנתנאל, שהוא אמנם בראשית לימוד יידיש אצלו, אבל דווקא בגלל זה, אם הוא זוכר את המשמעות של קידומת בה, שמוסיפים לפועל רירן, אולי הוא יוכל לדעת יותר מכולכם. נתנאל. אינני זוכר את קידומת בה, אבל אני כן בדקתי, לפחות בגוגל תרגום, שהוא לא המילון הכי מדויק בעולם, אבל הוא נותן מענה כלשהו, לפחות במשמעות המילה, והוא אומר שזה לגעת. נכון. למה? כי רירן זה להזיז, כמו שאמר יאיר וכמו שאמר שלמה, אבל ברגע שמוסיפים את הקידומת בה, שעליה אנחנו
השחטנו שעות בקידומות לפני שנה ויותר. הקידומת בה פירושה, כשמוסיפים אותה לפועל, לעשות פעולה בצורה מקיפה. אז אם רירן זה להזיז, ובא להזיז בצורה מקיפה, אז זה לגעת. שלמה? כן. אז השפיצים של הסקנים, כן, הטבועים בחוטי משי, ברירן נוגעים, תמשיך, במה הם נוגעים? גלטן וצרטלן. וצרטלן. יש לנו פה, רגע, עד פה, 3 פעולות שהזקנים האלה עושים. הדבר הראשון זה ברירן, נוגעים. הדבר השני שהזקנים האלה עושים, גלטן. איך תתרגם גלטן? לא יודע. יאיר? אני לא יודע. רפי? מלטפים. נכון, מלטפים, גלטן, בא מלשון גלט. גלט זה שטוח. כשאתה מלטף, כן, אתה נוגע על החלק השטוח של האובייקט שאותו אתה מלטף. אז זה בריר נוגעים, גלטן מלטפים, והשני זה צרטלן. יאיר, מה זה צרטלן? יש טקסט קשה מאוד. לא קשה בכלל. לא, לכם זה קשה, אבל כשנסביר מאיפה צומחים הרגליים, אולי תוכלו לנחש בעתיד דברים דומים. שלמה? אני לא יודע. תחשוב על מילה דומה שאתה יודע אולי, הרי צרטלן זה פעולה, זה פועל. תחפש איזה שורש שאתה אולי מכיר ביידיש ממשפחתך, מהיידיש הפסיבית, יאיר אותו דבר. במשפחתי דיברו יידיש פשוטה, לא כזאת מסובכת. לא, היא לא מסובכת, היא לא מסובכת. רפי, תציל אותנו, היום אתה בבחינת משיח בן דוד, כן. צרטלן, אני לא יודע בדיוק את המילה בעברית, זה כאילו... מאיפה זה בא? האם יש מילה ביידיש שאתה מכיר? מה? צרט. מה זה צרט, רבותיי? לא יודע, לכן חיפשתי עכשיו במילון, כי המילה בעברית לא באה לי בקלות. אוקיי. זה להתייחס אל מישהו בעדינות. נכון. צרט זה עדין. צרטלן, זאת אומרת להתייחס בעדינות. זהו הפועל. איך אתה מתייחס בעדינות למישהו? אתה מחייך אליו, אתה לא תוקף אותו, עכשיו, הזקנים, איך זקן שפיצי, כן, מתייחס בעדינות למה? שלמה? הזקנים נוגעים, מה היה המילה הבאה? צרטלן, פרגלטה, ספורים בלטר. אוקיי, זאת אומרת שהזקנים בריר נוגעים, מה היה הפועל השני? גלטן. מלטפים, כן? ומתייחסים בעדינות. מתייחסים בעדינות לדפים הצהובים של ספרים ישנים. תגידו, זה לא שירה? הפרוזה של גרדה, לא רק שהיא שירה, אלא היא שירה מחושבת. הרי יש לנו פה 3 דרגות של יחס השפיצים של הזקנים לדפי הספרים. בריר, קודם כל הם נוגעים.
אחר כך גלט. ברגע שהם נוגעים, הם מלטפים, כיוון שזה דרגה יותר גבוהה של נגיעה, והדרגה היותר גבוהה, שיש בה כבר רגש, מתייחסים בעדינות. שירה שלמה בתוך פרוזה מדויקת. אין הרבה סופרי יידיש שיודעים את המכניקה של הפואטיקה, של הפרוזה ביידיש, כמו חיים גראדה. אני מודע שבשביל 2 משפטים אנחנו השחטנו, אני לא יודע כמה, 20 דקות, אבל לדעתי ולהרגשתי זה היה שווה. בוודאי. תוך כדי שאני צריך להסביר לכם דברים שאתם לא יודעים, אני לומד דברים שאני אפילו לא ניחשתי שאני מסוגל להבין. אתם הרווחתם ואני הרווחתי. הורה. המילה פרגלתה. כן, יפה. אז אנחנו עוד לא גמרנו. גל זה כסף, אולי זה פסוק? חכה, יאיר, אתה פה מהירים להנחתה. אתה אומר, מה זה פרגלתה? תגיד מה אתה חושב. תראה, גל זה כסף, פרגלתה זה יכול להיות כסף. לא, גל זה לא כסף כאן. זה יכול להיות זהב, לא? לא, זה זהב ביידיש אומרים, איך אומרים ביידיש זהב? גולד, לא גלט. מאיפה בא פה המשמעות של המילה, מאיזה שורש? לא מגול. היא באה מהשורש עדין. לא, מה זה עדין? איפה יש לך? אמרנו שגלטן, מה זה גלטן? לא, גלט, רגע, אתה מבלבל, למד עין זה לא עין למד. אתה צודק. פרגלט, לא פרגלט. אתה צודק. אוקיי. טוב שאתה מבלבל וטוב שאני מתקן אותך. רבותיי, במילה פרגלטה יש לנו גראדה רוקח פה משמעות נהדרת. נשים בצד לרגע את הפרפיקס פר. על פרפיקסים דיברנו הרבה לפני שנה, עוד מעט נדבר על זה. אבל מה זה הגלט? אולי זה צהוב. מה? מצהיבים, צהוב. צהוב, גל. כן. המילה, הגרעין של המילה כאן זה גל, צהוב. נכון. בתוספת הפרפיקס פר, מצהיבים. משמעותו עשייה, פעולה או מצב מרחיק לכת. פרגלט, מצהיב. דפים ישנים של ספרים ישנים בבית המדרש שעליהם יושבים זקנים עם זקנים ארוכים על שטנדרים בסגנון של בית מדרש ישן. הכל פה תורם לתיאור של איזה תופעה ארכאית, אפילו כמעט לא מן העולם הזה, בשנות ה-30 בווילנה. גראדה הוא אומן שלא מוותר על אף סממן ספרותי שיתרום למה שהוא רוצה לתאר. אני לא סתם, אני מתלהב ממה שאתם שואלים, מה שאני מנסה להסביר. אני לא סתם כתבתי עליו מאמר, שהוא לדעתי, ופרסמתי את זה באקדמיה עדו, שהוא לדעתי הקלאסיקון הרביעי בספרות יידיש במאה ה-20, אחרי מנדלה, שלום עליכם ופרץ. היה לנו בדקות האלה
עם 2-3 משפטים, דוגמה של הארכיטקטורה הספרותית שלו, גם על ידי שימוש בכל מילה במקומה כדי לדייק, וגם לציוריות, הוא מצייר במילים. ועל זה כבר אמר מלך רביץ', כן, שעל אותו הזכרתי, שהוא היה חבר של גראדה וגם בעל פלוגתא שלו. מלך רביץ' היה מזכיר אגודת הסופרים בוורשה, בשתי מלחמות העולם. הוא אמר עליו, ואמר את זה בפומבי, שגראדה מצייר במילים. והיה לנו כאן עכשיו דוגמה, בהתחלת הפרוזה של גראדה בזיידס און אייניקלך. כמה זמן נשאר לנו? השעה 7:11. יפה. אני נותן חשיבות לספר כאובייקט, לא רק לתוכן של הספר. שאפשר להניח שבתקופה הזו לא היה כל כך, ספרים זה לא היה משהו שאפשר להשיג בקלות אולי, יודע. זאת אומרת, אתה, אם אני מבין את הטענה שלך, שבנוסף לכל מה שאמרנו, גראדה נותן חשיבות לספרים, זה אתה אומר? כן, כאובייקט, הספר כאובייקט, ולא מה ש... לא, גם וגם, התוכן, אבל גם כאובייקט זה משהו... זה נכון, זה נכון, אבל כשאתה אומר שהוא נותן חשיבות לספר כאובייקט, כי אז היה קשה להשיג ספרים, בזה אני לא מסכים ואני אגיד לך, אתה צודק שהוא נותן חשיבות לספר כאובייקט, מכיוון שספר בווילנה, בבית המדרש, הוא אובייקט של התרבות היהודית, שמקבל חשיבות אצל כל אדם יהודי, אבל לא מפני שהיה קשה להשיג. ואגיד לך מדוע לא מפני שהיה קשה להשיג. כי גראדה בהרצאות הפומביות שלו, שאותם אני פענחתי והכנתי כספר גראדה בעל פה, הוא כל הזמן מספר איך שבבתי המדרש בווילנה בשנות ה-30, בתי המדרש רבים היו נטושים, אבל מלאי ספרים שאף אחד לא קרא. לא היה קשה להשיג את הספרים האלה שמהם לומדים. קשה היה להשיג את הלומדים. אבל אתה צודק שהחשיבות של האובייקט בתרבות היהודית בווילנה, ספר כאובייקט, זה אחד, אני אפילו, אילו איזה תלמיד בספרות יידיש או בתולדות תרבות יהודים היה צריך לכתוב עבודה סמינריונית, הייתי מזמין אותו לכתוב עבודה סמינריונית 20 עמודים על הספר בכלל כאובייקט חשוב במציאות של יהודי וילנה בשתי מלחמות העולם. היום, אם היה לנו תקציב מחקר, הייתי לוקח 5 סטודנטים ואומר להם לעשות מדגם רנדומלי ולבקר ב100 בתים, כל סטודנט 20 בתים, על פי מרשם האוכלוסייה, ולבדוק בתוך 100 בתים במקרה, נגיד בירושלים 100 בתים, בתל אביב 100 בתים, ועוד איזה עיר, ולהגיד האם הוא פוגש שם ספריות
וכמה ספרים במדפים הוא מוצא. אני חושש, כן? שלא היינו מוצאים ספריות בבתים כיום. גם בגלל האנשים וגם בגלל האינטרנט. עכשיו אני אשאל, אם אנחנו כבר מדברים על זה, יאיר, כשאתה בא לאנשים, חברים שלך ובמשפחה, אתה רואה ספריות משמעותיות בבתים של אחרים? במשפחה הבוגרת שלי כן, היו הרבה ספרים. לא היו, כיום, לא בעבר. כיום אצל הילדים שלי, אצל הבן שלי, יש ספרייה, בן אחד יש ספרייה די גדולה, יש לו תואר ראשון בארכיאולוגיה ותואר שני גם, והוא עוסק הרבה בהיסטוריה, והוא מנהל המועצה לשימור אתרי מורשת. טוב, בסדר, אתה נותן פה דוגמה. יש לו ספרייה גדולה. בעיסוקו ובספרים. אבל אני שואל, חברים שאתה מכיר שעבודתם אינה קשורה לספרים. לא, אין הרבה ספרים. מה? אין הרבה ספרים. אין הרבה ספרים. אצל ההורים שלי היו הרבה יותר ספרים. לא, אני מדבר היום. היום לא, אין הרבה ספרים. שלמה, מה אתה אומר? היום. תראה, לי יש ספרייה די גדולה. לא, אתם יוצאי דופן. אני מדבר חברים... רגע, אני ממשיך מכאן עכשיו. החברים שלי, זה גם כן הייתה תרבות שמקשטים סלון בספרים. אני יודע מה, זה לא... היום הבן שלי שאל אותי כמה פעמים, אבל מה אתה צריך את כל הספרים האלה? הם רק עושים ריח לא טוב של עובש. כן, יפה. רפי, מה אתה אומר בפריז? מה קורה שם? אני מכיר אנשים בשטרסבורג, אני גרתי בשטרסבורג עם ספריות רציניות, כן. טוב, אתה מכיר יותר מדי אנשים חשובים, אבל חברים שלך שעיסוקם לא בספרים. לא, הספריות קטנו לגמרי, כן, בהחלט. כן, האינטרנט הרג אותם. כן. נתנאל, אתה כנציג עולם הישיבות, חברים שלך, כן, צעירים כיום, בבתים, לא בישיבה. אני חושב אבל שכן יש אולי הבדל בין עולם דתי לעולם שהוא לא דתי, היות והעולם הדתי מקדש את הספרים, ובחלק מהמגזרים בדת אפילו מקדש את הספרים כספרים, ולא כמוני שמקדש את הספרים גם הם נמצאים מבעד למחשב. אני חושב שהיות ויש המון ספרים שהם עדיין לא תורגמו ועברו לקבצים דיגיטליים, יש ערך... רגע, שלא תורגמו מאיזה שפה? מהשפה לאותה שפה שלהם. כלומר, כל מיני ספרים ישנים שלא סרקו אותם והכניסו אותם כ-PDF כלשהו בגרסה דיגיטלית. אז אותם ודאי שחשוב שיהיה, אבל אני לא יודע אם לי יש ש"ס גמרא שיהיה לי בבית, אבל אני כן יודע שיהיה לי ספרים מסוימים שאין למצוא אותם במחשב, ומהיות ואמא שלי מתלוננת כל הזמן שאני שומר יותר מדי ספרים במחסן, אני מקווה שהם באמת יהיו רבים. עכשיו, אני לא יודע כמה זה נפוץ שאני וחבריי הולכים בירושלים ומחפשים ספרים שאנשים זורקים. אני ממש לא בטוח שזה נמצא, שזה ככה עובד גם בעולם החילוני וגם בעולם הדתי שבו אני חי. אני כן מאמין שספרי סיפורת כן נמצאים אצל הרבה מאוד אנשים, ובעולם הדתי אני לא חושב שגם יש מקום לפחד, בגלל שהוא מתוקף היותו שמרן יותר, כן, מה שאומרים שאצל הרפורמים הכל מתקדם ב5 שנים, אצל הקונסרבטיבים ב20 שנה, ואצל האורתודוקסים הכל מתקדם בקצב של 100 שנה. אז הספרים יישארו כנראה לעוד די הרבה זמן. אני מאמין. וזה גם במשפחות כאילו, במשפחה יותר רחבה שלי, שהם גם חרדים, יש להם ספרים, אמנם לא
ספרים שהם תרבותיים, מי יודע מה, אלה יותר ספרי קודש, אבל גם הם לפחות, גם הם ספרים. ספרי קודש הם לא תרבותיים, להפך, הם התרבות. הם התרבות. עכשיו תראו, כדוגמה למה שאנחנו מדברים, הרי זה מה שגראדה עושה כאן במשפטים המועטים שקראנו, כמו שנתנאל אומר, כן? קידוש חשיבות הספרים. אבל כבר פעם סיפרתי לכם, לא יודע אם כולכם זוכרים, קרובים שלי מביאים לי מהרחוב ברחביה, ספרים של גראדה ביידיש, רומנים שלו, שאנשים זורקים לרחוב. כן. טוב. רפי, כן. תקרא משפט שלם עד לנקודה, ואז אחרי שתקרא, תקרא כמה מילים ותעזור לתרגם. כן. Von die gerunzelte parmetene Peinemer, voll mit Netzen knätschelech, schmeicheln arois gutmutige Augen und schmuren sich gegen der Sonne. עד פה. 2-3 מילים. Von die gerunzelte parmetene Peinemer. אוקיי. Von die gerunzelte parmetene Peinemer. אנחנו ראינו אצל גראדה במשפטים הקודמים, שהוא מצייר במילים. אז יש לנו פה עוד דוגמה לאומנות הציור שלו. עכשיו, מכיוון שציור יורד לפרטי פרטים, גראדה משתמש במילים שחלק מכם לא מכיר. פונדי גרונצוטה פרמטנה פנימר. תנסה רפי לתרגם. מפניהם, לא מפני. לא. מי? מהפנים שלהם. כן, הפנים ברבים. מהפנים הרבים שלהם, מכל אחד מהם, שאיך הם נראים, רגע, שאיך הם נראים הפנים, גרונצוטה ופרמטנה. לא כל כך קל לי לחפש בעברית במוח שלי. לא, אל תחפש במילון. אני פה משתמש בידע הפסיבי, ואם לא אני עוזר כדי שנתקדם. גרונצלט. מישהו, אתה יודע מה זה? מחייכים. איך לא, מחייכים? לא. רגע, שלמה? אני חושב שזה חמים. לא. לא. אני אפילו לא יודע אם השם עצם יחיד זה רינצל, כן? גרונצלט זאת חרוש קמטים. חרוש קמטים, כן? חרוש קמטים. המילה חרוש לא נמצא בגרונצלט, אלא חרוש קמטים ביחד זה גרונצלט ופרמטנה. רפי? שהפנים יש להם צבע של פרמט, של... מה זה פרמט? לא יודע, בעברית לא בא לי. אוקיי, אז מישהו יכול להגיד מה זה פרמט? הייתה לנו המילה הזאת פעם, אבל מי זוכר ומי חייב לזכור, כן? שלמה פרמט? לא יודע. נתנאל? ודאי שאני יודע. אמנם אתה מתחיל ללמוד יידיש, אבל זה בעולם שלך. פרמן זה בעולם הגרמני? לא, העולם שלך זה עולם הישיבות, לא עולם הגרמני. זה לא העולם שלך, העולם הגרמני. יאיר? אני לא יודע, אני לא מכיר את המילה פרמנט. אוקיי, בסדר, אני פעם הזכרתי, אבל אני מבין אתכם, אתם לא חייבים לזכור. תשמעו, יידיש זה שפה, כמו כל שפה. זה יכול להיות שזה פורמט פשוט? שזה מה? פורמט, כמו שאומרים בעברית, בצורה... פרמט זה קלף. זה הקלף שעליו כותבים את התורה. וואו.
פפירוס. פפירוס. קלף, לא פפירוס, אלא קלף שזה האור של החיה, זה לא פפירוס, זה קלף. אז גרדה אומר ככה, מתוך הפנים של אותם זקנים, שהם חרושי קמטים, והאור שלהם הוא כמו קלף, קשה כזה, שעליו אפשר כאילו לכתוב קמטים. הוא פה מצייר תמונה של ואן גוך, אם תרצו, כן? פרמט, פרגמין, נכון? זה פשוט חסר לחוט. יופי, חסר לחוט. אתה הוספת לי מאוד חשוב, הרי הם זקנים, הם מיובשים. זה פנטסטי מה שגרדה עושה. תראו, אדם רגיל, אתם ואני, שקורא רומן, באופן אוטומטי, הוא קורא, מבין פחות או יותר את המשמעות, מחפש את העלילה, ומה אחר כך, לא מתעמק בדיוקים הלשוניים כמו שגרדה מתכוון. כולנו כקוראים, קוראים שטחיים. אני שבמשך שנים שילמו לי כדי להעמיק קצת יותר בטקסט ספרותי, פתאום אני מגלה שיש שכבות עמוקות בלשון, יותר ממה שנראה במבט ראשון, ושסופרים גדולים יודעים את זה, ומנצלים את זה, ולכן הם סופרים גדולים. ומה ששלמה הוסיף כאן, כן? קלף, אין לו לחוט, זה פנטסטי, זה, הרי פה גרדה מתאר זקנים מאוד, גם חרושי קמטים, גם פנים מיובשים, גם זקנים ארוכים, גם יושבים בבית המדרש, עוד מעט הוא ימשיך לתאר אותם, והוא צריך לעשות את זה, לתאר אותם כמה שיותר, מכיוון איך אמר צ'כוב, אם במערכה הראשונה יש רובה, הוא חייב לראות במערכה הרביעית, והזקנה שלהם זוהי הפצצה האטומית שגרדה מכין לנו. אני לא אגיד לכם מה בסוף הסיפור. טוב, רגע. השעה 7:28. עוד 2 דקות. אז לא כדאי לקרוא עוד משפט, אבל כן כדאי, אם מישהו רוצה לשאול, להוסיף, קומנטר. כן, אנה היום לא באה? לא. אז היא פעם שנייה, ובדרך כלל היא מודיעה. אז נתנאל, אם יהיה לך זמן, תשאל אותה מה שלומה, אני גם אשאל אותה. עדיין לא קיבלתי את המיילים בשביל לעשות את זה. אוקיי, אז אני אמסור לך את רשימת המיילים, כי זה יהיה לך נחוץ. עוד מישהו רוצה לפני שנסיים להגיד משהו? כן. עכשיו, בלה אמרה בפעם שעברה, שעל אף שהיא פורשת לחודש וחצי, בגלל הדוקטורט שלה, היא תעקוב אחרי הפגישות שלנו, שכולן מוקלטות ומועלות ליוטיוב. אז מודה לכם על ההקשבה, הפעולה. כן,
בבקשה, יאיר. איך להגיע ליוטיוב? נתנאל, תוכל להסביר, תכתוב, יש לך אימייל של יאיר? אני חושב שכן, אבל ליתר ביטחון שתשלח לי את כל המיילים, אז בוודאי יהיה לי גם את המייל שלי. מה? אני לא יודע את המייל שלך. אני אציג את עצמי במייל אז. יש לי את המייל שלך, אנחנו כבר התכתבנו פעם אחת. אז אני חייב לשאול לנתנאל את המייל, ואז תזכיר לי עוד פעם, יאיר, מה הייתה השאלה? יאיר? לא. לא, תזכיר לי מה... השאלה שאיך להגיע ליוטיוב, בסדר. אז נתנאל יגיד לכולכם. אני אגיד, אני אשלח לכולם מייל עם תזכורת עם הקישור לערוץ. ניסיתי מה ששלחת לי, אבל תשאיר לי להגיע, אני לא יודע, זה נראה לי מסובך. שלחת לי את הקובץ הזה, ולא הספקתי להגיע ליוטיוב. אוקיי, אז אני אגיד, אני אסביר במייל. נתנאל, תשלח לינק ישיר. כמובן. טוב, לכולם תשלח לי. אז תודה רבה, וניפגש ביום שני. תודה רבה. כדי לקשקש, וב6 נתחיל. להתראות. תודה רבה, להתראות.